בואי תראי את הלצן, את הפסל. תראי את הפסל, בואי, בואי נראה את הלצן. בואי. תעמדי ליד הלצן. איזה לצן חמוד, אה? מעניין. עכשיו בואי, בואי תקני שתי שקל לפסל. טוב? קסימה. אז טוב, נשקע אותך, נשקע אותך. בסדר. מאמן, מאמן. הכל שקשן. אתה לכנס עוד מעט למזריקה לצחות? בואו נלך לראות איך הלצן. כן. לכי.